עלק לשפר ב-30 שניות. איפה אפשר, איפה תמצא 30 שניות לשפר? אפשר לשפר אולי ב10. בחיים, איך תמצא את זה? תמצא לי 10 שניות של פאש. לא, אם אתה רץ כל הזמן כאילו, בלי יצירה אחת. אפשר, האמת אפשר ב10 כי בסוף, כאילו, ואם יש לך מזל עם הסירה. כן, בסוף לא ידעתי הרבה שורטקטים, אז בסוף אפשר לשפר. אבל חוץ מזה, זה הטוב. יש חלק אחד ממש קשה. חלק של פשוט לדלג על כל הקרח. זה חלק קשה ברמות, זה לפעמים הורס לי רן מטורף. הרגע זה הרס לי את הרן הכי מטורף שלי עד היום. רגע, אתה במכוניות? לא. אתה קרוב אליהם? לא. אוי לא. אני עכשיו ב-210 מטר. אני כרגע ב-10 מטר. נפלת. טוב, בסדר, אז יאללה, בלי מכוניות. כאילו מכוניות כמו הסיר. המפה הזאת הרבה יותר קלה ממפות אחרות של ספידרן. אוניאק אחד נראה לי יותר קל. אני לא יודע, פשוט זה לא ארוך המפה של סאקי. כאילו זה לא ארוך עם כל השורטקטים שאני עושה. אבל המפה של קליקס הייתה הרבה יותר קשה. לא רק יותר ארוכה, גם הרבה יותר קשה. המפה הזאת הרבה יותר קלה, זה למה כאילו אנשים יכולים לעשות בספידרנים. אבל עדיין זה לא כזה קל הספידרון שעשיתי, אבל עדיין אני יכול לשבור את הספידרון. איזה לא כיף זה לראות איך קוראים לזה? מכוניות ככה מסודרות. זה לא כל כך נעים לראות גן סגור. יכול לחשיר, אתה זוכר? תשמע, אבל אם בספידרן הוא יראה שהמכונית לא מסודרת הוא יפסול לך את זה. כן, יכול להיות. עזוב, זה לא שזה חוסך לי כזה הרבה. חוסך לי איזה שנייה שתיים. זה לא שווה את זה שאולי הוא יפסול. למרות שהוא לא יפסול לי את זה, מקסימום הוא יוריד לי איזה 2 שניות נראה לי. לא, הוא בטוח יפסול. לא, הוא לא יפסול, זה לא כאילו עכשיו... לא, כי הוא יחשוב אם פה רימית, אולי רימית בעוד מקום. טוב, אני בינתיים בקצב די טוב. 2 שניות מתחת, לא, שנייה אחת מתחת לקודם. הופה, הצלחתי קפיצה אחת הקשות. כאילו, קפיצה קלה, אבל אחת הקשות לעשות אותה חלק פצח. הופה, אני בקצב מטורף עוד פעם. יאללה, סירה טובה. רגע, נראה לי לא, אני לא בקצב יותר מהקודם, אבל אני בקצב מטורף. שנייה מאחורי. יאללה, רק סירה טובה. רק סירה טובה. מלא. הופה, סירה טובה, סירה מעולה האמת. וואו, איזה סירה. מלא איזה סירה קיבלתי עכשיו. מתנה זה קיבלתי עכשיו. יאללה. כמה זמן אתה כרגע? 4 ו10. יאללה, אסור לי למכור את המתנה הזאת. יש סיכוי גדול מאוד. Let's go! Let's go! אומייגאד. הצלחתי לדלג על כל חלק כמעט. לא, זה טיפה פחות... לא, זה לא כזה מטורף, אבל יצא לי די טוב. לא יצא לי גרוע, זה נתן. אני בערך באותו קצב של הספידרן הקודם עכשיו, אבל בסוף יש כמה חלקים שאני יכול לדלג עליהם שלא ידעתי. רק שלא יקרא לי... לא, די! אני שונא אונליאפ, אני יוצא. סוני סטפס.
תעדכן אותי אם אתה... רגע, אתה אפילו לא נראה לי צריך לצאת, למה אני עוד שנייה מסיים. יאללה, זה החלק... עשו לי עוד סקאם, אתה יודע? רגע, זה החלק של הקיצורי דרך. זה החלק שבו אני מקצר את כל המפה. אימא'לה, היה לי באג. אומייגאד, אני 5 שניות מתחת. ואני בחלל. נו, שכחתי לאן הולכים. לא, זה לא טוב. נראה לי אני שובר את השיא. כנראה. עוד שנייה מכרתי, אבל אנחנו לא נדבר על זה. אימא'לה, למה אני עוד שנייה מוכר כל הזמן? ויש שיא חדש נראה לי. כמה? יש שיא חדש, חברים היקרים! כמה? 6.26. תעלה את זה, אבל הפעם תוריד את הרקע וזה. תוריד את הרקע.